יש כלל באמונה שאין מי שיכול להיטיב לך או להרע לך אם לא בגזרת הבורא. אחד הדברים הקשים באמונה שאדם כשבא לו, נהיה לו רע ממישהו, אז קשה לו להאמין שזה השם. הוא אומר לו, זה פלוני, פלוני עשה לי. לא משנה איך הגיע לך איסורים, אפילו שפלוני עשה לך, זה בגזרת הבורא. אם השם דחלו עם חיית יצחק, יכול לעשות לך משהו, אברהם? לא?